האירועים שלהם זה כבר לא אירועים. החתונות שלהם זה כבר לא חתונות. הבר מצווה שלהם זה כבר לא בר מצווה. אישה נשואה, צעירה, רווקה, גרושה, נשואה, נשים, ילדות, בחורות, מבוגרות, באות היום לאירוע מינימלי. מח סיגריה, רדבול, וודקה, רוקדות, אפות. זה הגיוני? אשתך, חברה, לא יודע, תרקוד עם בן זוג של מישהו. מישהו אחר יסתכל איך היא רוקדת וקופצת ואיך היא מרקדת? אתה הגיוני? אתה חושב שמשם זה לא מגיע למקומות אחרים? תחשוב שאתה מסתכל אישה רוקדת, מה אתה חושב? באמא שלך יוסף הצדיק? מה אתה אומר עליה? שרה אימנו? אתה בטח רואה אותה רוקד ואומר, אימא רחל. לא, כפר מעליך, לא. אולי רחל היא, אני יודע מה, לא יודע מה. אתה רואה אישה רוקדת, קופצת, עושה לך כל מיני תנועות, אני יודע. עובר לך בראש מה שעובר לך, אתה גבר, אתה לא בא... תחשוב מה קורה שרואים את אשתך ואת הבת שלך רוקדת. זה הכבוד של הבת שלנו. זה הכבוד של האחות שלנו. תראה איך הדור הזה נגמר. מכניסים לנו למוחות. זה בסדר, שימי פס, ואנחנו שמים פס ועושים מה שרוצים. אתה מבין מה עשו לנו? מה אתה מלביש את אשתך פתוח? עם טייצים של נייק, ג'אסט, דו איט. אתה מפגר. אתה מלביש את אשתך עם טייץ. ולא רק שהוא מלביש אותה עם טייץ, היא גם הולכת לחדר כושר. היא צריכה להראות לכולם שהם פריירים. אחר כך בוכים, למה הוא הלכה עם ההוא, והיא עם ההוא, והיא... ככה אתה מלביש את אשתך, ככה את הבת שלך. עכשיו אשתך הולכת לאיזו הופעה של איזה זמר, וההופעה עכשיו היא נמצאת באיזה אמפי, באיזשהו, אני יודע מה, קיסריה. לידה בחור, רוקד וזה, בלי כוונה, סליחה, בסדר, כן. שרים, פתאום הזמר אומר להם, עכשיו תשאירו אתם, והם שרים, והוא מתחכך איתם. בהופעה, שם, בקיסריה, באמפי, בתיאטרון. או שעכשיו יש איזה צחוקים שעושה איזה סטנדאפיסט, והוא צוחק בי לידו ואומר, אין, אני מתה עליו, מרגיע מני, וזה... ופתאום אחד עד השני, ויצרה גובר. אתם יודעים כמה מקרה בגידה כאלה באו אליי וסיפרו לי? נשים. היא אומרת, מנהלת רומן, איפה הכרת אותו? בעבודה המעורבת, באמפי, בקיסריה, בהופעה. בשם, אצל בזה, ברמת גן, אצל הסטנדאפיסט האור, שם. את הולכת לאיזו הופעה, כפרה עלייך, אל תלכי, לא יוצא משם טוב. מה יוצא משם? מה את למדת מהשירים שלו? מה קלטת ממה שהוא שר לך וטיפף לך והרקיד אותך? מה טוב יצא לך? מיני! מכנס תחתון! פס קטן פה, פס איזה בקושי פסים. קדושה משם לא תצא. תמנעו את זה מעצמכם, תמנעו את זה מהבנות שלכם, ממי שאתם מכירים, מכירות, גברים, נשים, תמנעו את זה. הכוח בידיים שלנו, אם זה אחותך, אם זה אמא שלך, אם זה הבת שלך, אם זה בת דודה שלך, חברה שלך, סתם ידידה שמכבדת אותך, תופסת ממך, תציל אותה. הם רוצים להרוס אותם, אנחנו נציל אותם. הם שמים להם שירים לפרק אותם, אנחנו נציל אותם.